בשעה 17:45 בערב, פיצוץ הרעיד את שכונת היוקרה הזאת בדלהי. הפיצוץ הרעיד בבניין ושמו בית ג'ינדל, מרחק של כ-170 מטרים בלבד משגרירות ישראל בדלהי. בפיצוץ לא היו נפגעים, אך כוחות גדולים הוזעקו למקום, ובהם גם אנשי היחידה ללוחמה בטרור. בזירה הותרה גם העטפה שיועדה לשגריר הישראלי, וכוחות הביטחון בודקים כעת את תוכנה. They are trying to ascertain what is the nature of this explosive used and more importantly what is the objective of the motive behind this prima facie police says it seems to be a case of creating a mischievous sensation this is what the Delhi police has said in its brief statement התזמון של הפיצוץ מעלה חשד היום מציינות ישראל והודו 29 שנים לכינון היחסים הדיפלומטיים ביניהן האירוע מעורר חשש בישראל במשרד החוץ מתייחסים לפיצוץ כאל אירוע טרור והעלו את הכוננויות בשגרירות בדלהי ובקונסוליה במומבאי. וחשש מובן. A bomb attack on an Israeli embassy car in the Indian capital New Delhi has injured a woman. רק לפני 9 שנים, ב-13 בפברואר 2012, נפצעה טלי יהושע קורן, אשתו של נציג משרד הביטחון בשגרירות ישראל בדלהי, מפיצוץ מטען שהוצמד לרכבה. משטרת הודו קבעה מאוחר יותר, כי משמרות המהפכה של איראן עמדו מאחורי האירוע. המתח בין ישראל לאיראן עלה בשבוע האחרון בעקבות כניסתו של הנשיא ביידן לתפקיד וכוונתו לחזור להסכם הגרעין. אולם בשלב הזה מוקדם לקבוע האם גורמי טרור הם שעמדו מאחורי הפיצוץ היום בדלהי.